כמו שיוצא מהפה שלי, תרשום. אני מבקש. זה זכותי לדבר. אתה שואל, אני עונה. תשאל, בכיף. הוא אומר 4 מטר ממך, ויש צילומים. הוא אומר שאתה זה שירית בו. שמעתי את השאלה. אתה מסר עדות, והוא אומר שאתה ירית בו. אבל שמעתי את השאלה. תרשום. אז מה אתה אומר? תרשום בבקשה שנייה. רק שנייה. אני מקשיב, שומע. לא, תרשום. שומע. שומע. תרשום. שומע. עניתי לך על השאלה הזאת 3 פעמים. בשאלות לפני זה עכשיו. עניתי לך על זה, אחרי קרות הקודמות. מה אתה רוצה יותר מזה ממני? אנחנו מדברים, בכיף, סבבה. שלום. אהלן. عز الدين محمد ناجي אהלן. نسال تصوح אותי רצח את יוסף ג'מעה. זה מה שאתה אומר? שף. זה מה שאתה אומר? ומה אתה אומר? תראה אין דבר כזה. אתה מכיר אותו? איך? מכיר אותו, כן, בטח. מה אתה ראית אותו עושה? יש שם מצלמות מובטחות. מה? אתה תכף הגעת ראש. ראיתי אותו יורה עליי ישר שהוא לא פצע אותי, הוא המשיך לירות בבן דודה שלי יוסף ג'מעה. זה מה שהוא... הנפילה הזאת זה מה שהוא... זה בן שרמוטה. הוא מקלל אותי מוקלט לחדר. אתם עומדים, מסתכלים עליו. בסדר. תגיד, מה אתה הרגת אותו? מה אתה רוצה? הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה. לך תביא לו פרחים. תקשיב, הוא אומר מה שהוא יכול להגיד. ראיתי אותך בעיניים שלי, רואים במצלמות שאני הסתכלתי עליך יא נבילה. תקשיב, יש לך מצלמות מוקלטות. תענה לו. אני עונה לך אותה. תענה לו. אני עונה הוא לך. אומר תסתכל עליי בעיניים. תסתכל, יש לך מצלמות מוקלטות. רואים שאני הסתכלתי עליך, לא היית רעוד בני מהצד השני. אתה שואל אותי, אני עונה בכיף, יש פה מצלמות מוקלטות. שם ורואים שהוא יש... רואה אותך. תקשיב, יש שם מצלמות מוקלטות. תבדוק. מה נבדוק? תבדוק. הוא אומר שזה אני אומר לא. אני לא עושה דברים כאלה, אני חף מפשע בכלל. הוא משקר? בטח הוא משקר. למה שישקר? תשאל אותו אותה. ראיתי אותך בעיניים שלי. תשאל אותו אותה. מה אתה רוצה יותר ממני? לא יודע מה... אין לך מה להגיד, תירוצים. תקשיב. ראיתי אותך. תשאל אותו אתה. תירוצים. זהו, אין לי מה יא להגיד. זבאלה. אתה זבאלי קודם כל. אני לא זבאלי, אני בחור טוב. אני ילד זבאלה. טוב. אני ילד טוב. ילד בן אתה שרמוטה. ילד בן זונה. אני ילד טוב דווקא. בן שרמוטה. אני ילד טוב. אתה ילד רע. טוב, בוא. אתה זה עבריין מוכר. אתה רוצה להגיד לו עוד משהו? אני? אתה רוצה להגיד לו משהו משוקר? שיהיה מול הסורג והריח המניה כזה. אמרתי מה שצריך להגיד. רצחת בן אדם חף מפשע. אני אמרתי מה שאני אומר. אמרתי זה. הוא אמר, עניתי. רצחת בן אדם חף מפשע, יא נבילה. הוא מקלל. אבל הוא אומר שמעתי את רצחת זה. בן אדם חף הוא מפשע. יכול להגיד מה שהוא רוצה. אז תגיד לו אתה. לא, אני אמור לך אתה כחוקר. מה אתה אומר אני לי? אומר, אני לא עושה דברים כאלה. אני חף הנה, מפשע. ולמה אותו בעיניים? אני אומר לך אתה. עשית. יש לך מצלמות מוקלטות עשית. שם. ראיתי אותך בעיניים שלי. תסתכל לו בעיניים, אתה מתבייש להסתכל אני- בעיניים? לא, אתה לא. מתבייש יש להסתכל לו עיניים יפות, דווקא תסתכל חמוד. כן. מה אני... ראיתי אותך בעיניים החמודות האלה. תקשיב, יש לך מצלמות מוקלטות שם. וקובי גם החוקר, במצלמות. קובי החוקר אומר שיש קובי. מצלמות אין לו מה להגיד. לא, יש לי מה להגיד. בוא נעשה. יאללה, עכשיו לאח שלו. שקרן, מה אתה רוצה לעשות? שקרן פנימה. מצחיק אותי אתה. הוא יכול להגיד, מה שהוא יכול להגיד. מה אתה עושה? אני בכיף. אבל לא ככה מקללים עלי החוקרים. איך אתה מוכר לקלל אותי ככה? אתה ניסית לרצוח אותו, רצחת את החבר שלו, מה שמפריע לך זה הקללות? מה זה? מה שמפריע לך עכשיו את הקללות? לא, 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 אבל הוא מקלל את אמא שלי על ידכם. הוא מקלל אותי ואתם יושבים. ואני עונה לך בחבירה. אמרת לי, יש לך מצלמות מוקלטות שם. יש לך, אמרת לך איפה אני הייתי. הוא מטיח בך, תקשיב, בן הוא אדם יכול- מטיח בך תקשיב. שרצחת את החבר שלו. הבן אדם
8 אתה שנים. אומר שמה שמפריע לך זה קללות? בסדר, אני אומר לך, אה? הבן אדם הזה, זה מה שאתה אומר? תקשיב, זה מה שאתה אומר? הוא מטיח בך שרצחת אותו וניסית... אני אגיד לך משהו. רצחת את החבר שלו, ניסית הוא לרצוח אותו, יכול מה להגיד, שמפריע לך הוא זה יכול קללות? להגיד, אני שואל אותך, מה תקשיב. שמפריע לך זה הקללות? זה קללות, הוא מקלל את אמא שלי. מה? בן אדם הזה, הוא סוכסך איתי כבר הרבה שנים. ובאה מעת, העדתי עליו אני. ויש לך מצלמות מוקלטות שם במקום. אתה יכול לבדוק. זהו. תרשום מה שאני אומר. רק תרשום מה שאני אומר. מה שאמרתי לדעתי, יש לך משהו להוסיף? הבן אדם הזה מסוכסך איתי. רשמתי, האדם מסוכסך איתי הרבה שנים, העדתי עליו, ויש שם מצלמות, אתה יכול לבדוק. עוד משהו להוסיף? לא, אני חייב להתגשם. הוא שקרן, אני לא עושה דברים כאלה. לא חשבתי בחיים לעשות דברים כאלה. ואתם יודעים מי הרוצח האמיתי. אבל למה אתה נותן לנו לקלל אותי? בסדר, לא משנה, אבל למה אתה נותן לנו לקלל? נתחיל עם השני.